היי, אם את עוברת טיפולי פוריות ומחזיקה את עצמך חזק כלפי חוץ, אבל בפנים את מותשת, כואבת ומבולבלת, הסרטון הזה הוא בשבילך. יש נשים חזקות, מתפקדות, מצליחות, שבתוך טיפולי הפוריות מרגישות שהקרקע נשמדת להם מתחת לרגליים. אם את מרגישה שאת מחזיקה הכל לבד, שכבר קשה לך להאמין בעצמך ובגוף שלך, שטיפולי פוריות הורסים כל חלקה טובה בחייך, ואף אחד לא מבין אותך, אני רוצה להזמין אותך לפגישת היכרות איתי. בחלק הראשון של הפגישה אני פשוט מקשיבה לך. אני נותנת לך מקום להוציא את כל התסכול והכאב. מקום שבו מותר להגיד בכל כמה זה קשה, כמה זה שוחק, וכמה אשמה יושבת חזק בפנים. בחלק השני נאתר יחד מה מעמיס עליך עכשיו הכי הרבה. לא רק הטיפולים, אלא הפחדים והאשמה והפגיעה בזוגיות והקריירה, והתחושה שאיבדת שליטה על החיים שלך. ובחלק השלישי אני עוזרת לך להבין איך הסטרס, החרדה והעומס הרגשי שאת מרגישה משפיעים על הגוף שלך ועל ההתמודדות שלך. וכן, גם על הרצון הגדול שלך להיכנס להיריון. ואני אתן לך כלים מיידיים כדי להתחיל להחזיר את השקט, יציבות, נשימה, גם בתוך אי הוודאות. ובחלק האחרון נבדוק יחד אם ואיך תהליך אימון מנטלי יכול לתמוך בך במסע הזה, בקצב שמתאים לך, בלי הבטחות שווא, אלא פשוט עם החזרת אמונה, כוח, תחושת שליטה, וכמובן הפחתת הסטרס, שיחד יכולים לשפר משמעותית את הסיכויים שלך להיכנס להיריון. זה לא אני אמרתי, זה המחקרים אומרים. בפגישת היכרות תתקיים בקליניקה או בזום, עורכת כשעה ומאפשרת לך לעצור רגע ולבדוק אם זה מקום הנכון עבורך. אני לנה שיר דיאמנט, אני עברתי שנים של טיפולי פוריות, נפלתי, התייאשתי, האשמתי את עצמי, והיום אני כאן ללוות נשים לא רק לעבור את הטיפולים, להישאר מחוברות לעצמן בדרך, להיות בשליטה ולהעלות את הסיכוי להצלחה. אם משהו בך הרגיש שאני מדברת אלייך, מילי כאן את הפרטים מטה, ואני אחזור אליכם כל הפרטים לגבי פגישת ההיכרות הראשונית.